ראית תופעה כזאת? הם פיקחים ברמות, הם קולטים נוסחאות, קולטים כמויות של חומר. אני כל פעם נדהם מהילדים הקטנים שלי מחדש. אני אומר לו, איך אתה יודע? הוא זוכר, הוא זוכר. אני נדהם ממנו, איזה תשובות מדויקות. כל שאלה שאני שואל אומר בלב, הוא לא יודע את זה. הוא לא יודע את זה. והוא עונה לי. והוא עונה לי בול, ברמה של בול בדיוק. רבותיי, זה דור חדש. אז ככה. מצד אחד ההתבגרות הגופנית והשכלית גבוהה מאוד, אבל מצד שני ההתבגרות הנפשית נשארה באותו מקום. עכשיו בוא נגיד את ההגדרה. גיל ההתבגרות זה הפער, משבר גיל ההתבגרות, זה הפער בין ההתבגרות השכלית והגופנית מחד, לבין ההתבגרות הנפשית מאידך. ככל שיגדל הפער, בין ההתבגרות הגופנית והשכלית לבין ההתבגרות הנפשית, כך תגדל עוצמת המריבה. זה ההגדרה. אם כן, ההגדרה תלויה בגודל הפער. אם, עכשיו לבד תענו לי, אם אנחנו רוצים שלא יהיה גיל ההתבגרות בכלל, מה צריכים לעשות? מה לעשות? לצמצם את הפער. הנה התשובה, התרופה ביד. השאלה, איך עושים את זה? תכף נלמד. אבל יש מצב שאנחנו יכולים למנוע משבר. למה? אם נגרום לילד להתאים את גודלו ואת שכלו למידת התבגרות נפשו. אם נקרב את התבגרות הנפשית לממדים שלו, הוא כבר לא ימרוד. זה יתאים, כל הקומפלקס יהיה תואם מאוד. ובאמת, גם אנחנו מבלבלים. תסתכלו, יום אחד אתה אומר לבן הבוגר שלך, אתה גדול, אתה בחור. אתה מה זה גדול? לא עוברת שעה, אתה תינוק, אתה יודע, אתה תינוק, אתה יותר גרוע מתינוק. לפני שעה אמר לי שאני גדול. פתאום הוא צועק לי, אתה תינוק. מה אני? מי אני? קוני למן. מי אני? באמת, הוא מבולבל, וגם אנחנו מבולבלים. כי הוא משדר בגרות, מצד שני הוא מתנהג כמו תינוק. לפעמים הבת שלך, בת 16, מוציאה אותך מהכלים. את אומרת, לילדה בת 6 יותר קל לגדל מהילדה הגדולה הזאת. למה? כי הם מתנהגים כמו ילדים ונראים כמו בוגרים. והבלבול הזה יוצר קונפליקט גם אצלנו וגם אצלם. אם כן, נחזור. אז מה ההגדרה? זה הפער. נשאלת השאלה, איך מצמצמים את הפער? לפני שניגש לצמצום, רק להערה, להערה חשובה. בדורנו, גיל ההתבגרות, משבר גיל ההתבגרות, הוא מאוד נפוץ, אבל כשאנחנו היינו ילדים, זה לא היה בעוצמות האלה ולא בכמויות האלה. איך אמרתי? יחסית לא. מישהו אמר לאבא שלו, לא רוצה, בורח לאילת, יושן עם החתולים, אני נעלם. לא יעזנו להגיד להורים מילים כאלה. התפרצויות בכזה עוצמה, כבר שהם עצבנו אותנו וכעסנו ונשכנו את השפתיים, אבל ידענו איך לבלום. ידענו שזה אבא וזה ילד, היום אין אבא, אין ילד, כל הגבולות התשתשו. העוצמה הזאת וכמות הבחורים והבחורות שמתמרדים בהורים, זה משהו שאי אפשר לתאר. אז בוא נעשה ועדת חקירה. למה לפני דור שניים זה לא היה, ובדור שלנו זה כן קורה? יש למישהו תשובה על זה? דור שלי ודור אבא.